בין העצים הגבוהים בג'ונגל חיים יצורים מיוחדים שלעולם אינם יורדים לקרקע. הנה, תראו את העץ הזה. מה משתלשל פה מתוך את העץ הגבוה הזה? וואו! בגובה של 100 מטר מעל פני הקרקע. מה זה? מי הם היצורים המיוחדים האלה שגרים פה בתוך ה... וואו! תראו! בואו! איזה יצורים מיוחדים שגרים פה! בואו נתקרב אליהם!